ישבתי עם חברה בקפה, היא שיתפה אותי שהיא משתגעת על זה שהילדה שלה כל היום צועקת, ממש מדברת בקול רם וצעקות. היא אמרה שהיא תלך לעשות בדיקת שמיעה, ואז חסכתי לה מלא בירוקרטיה וטיפולים, ושאלתי אותה, גידי, ואיך בעלך ואת מדברים בבית? אני נגיד מדברת איתך כבר תקופה, ווואלה, גם את מדברת בקול רם, איך בעלך? כמובן ישר אמרה, כן, אני באמת מדברת בקול רם. הם אמרו לי שאני ממש צועקת. היא גם שיתפה שבעלה כזה, הם יושבים בבית, במרפסת, והשכנים אפילו מאירים להם על צעקות בדיבור ביניהם, שומעים הכל, היא אמרה לי. אבל אז שאלתי אותה, והטלוויזיה? עד כמה היא חזקה? היא ישר פקחה עיניים ואמרה לי, וואי, נכון, הטלוויזיה ממש רועשת, אני כל הזמן אומרת, תחלישו, מה, אתם חרשים? וחייכתי. אמרתי לה, לבת שלך אין שום בעיית שמיעה, תבדקי אותי. היא פשוט גדלה בבית שזה הסטנדרטים. תחליטי על סטנדרט אחר, קחי כלים מאיש מקצוע כדי להטמיע את זה אצלכם בבית ותקבלי התנהגות אחרת מהילדה שלך. זה ככה פשוט. תגידו, גם אתם צועקים כמוני, שתפו אותי כאן בתגובות.